אז אני נמצא עכשיו בתרגיל 2. בטבלה שלפניכם מתוארת התפלגות ציונים של תלמידים בכיתה מסוימת, ציון ומספר תלמידים. הציון רץ מ-4, 5, 6, 7, 8, 9 ו-10. אני רואה ששני תלמידים קיבלו ציון 4, תלמיד אחד קיבל ציון 5, 6 תלמידים קיבלו 6, X תלמידים 7, 8 תלמידים קיבלו ציון 6, 5 תלמידים קיבלו ציון 5, הפוך, סליחה, 5 תלמידים קיבלו ציון 9, ושלושה תלמידים קיבלו 10, ואני כבר אכין פה מקום לסך הכל. שבסעיף א', לפני סעיף א', סליחה, כתוב השכיחות היחסית. של התלמידים שקיבלו ציון 6, היא 20%, וזה המשפט הבעייתי עבור רוב התלמידים. עכשיו אני אראה את זה בשתי שיטות שאני מלמד בדרך כלל. קודם כל אני שם לב שציון 6, אני אסמן אותו אפילו, תיזהרו כאן, במקרה 6 ו-6 הם זהים פה. ציון 6, 6 תלמידים. מה שאותנו מעניין זה השישה תלמידים, לאו דווקא הציון 6. יש לנו 6 תלמידים מתוך הסך הכל שקיבלו 20%. עכשיו מה שאני עושה, שאלו אותי באלף, מה מספר התלמידים? אז אני מסמן ב-N את מספר התלמידים. בכיתה, ואז אני יודע ש-20% מהתלמידים הם למעשה 6 תלמידים. ואז אני אומר, רגע, אם 20% הם 6, אז ה-100% שזה השלם, אני יכול בסך הכל לעשות כאן כפול 5, ולקבל שיש לנו בכיתה 30 תלמידים. ואין בעיה שתעשו את זה בשיטה הזאת, תסיימו את א' ככה וממשיכים מעלה. הדרך הנוספת היא בעצם להגיד שיש לנו בעצם 6 תלמידים מתוך ה-N שסימנתי, ששווה ל-20%. שימו לב שזה די דומה, 6 מתוך נעלם שווה ל-20 מתוך 100. כאן אני עושה כפל באלכסון, אני מקבל ש-600 שווה ל-20N, נחלק ב-20, ואז אני יודע שמספר התלמידים הוא 30, ממש כמו שפתרנו בעזרת הטבלה קודם. הכללי התאמה הזו. סעיף ב', בב' שואלים אותי מה מספר התלמידים שקיבלו ציון 7, אז ציון 7 זה בעצם ה-X, אני יודע שהסך הכל שלי הוא 30, אז אני רושם לבוחן כזה דבר, 2 ועוד 1 ועוד ה-6 ועוד ה-X ועוד 6 ועוד 5 ועוד 3 אמורים לצאת לי סך הכל 30, ואז אני יודע ש-2 ועוד 1 ועוד 6 זה 9, 15, 20, 23, 23 ועוד X הם 30, מעביר את ה-23 לצד השני, אני יודע ש-X שווה ל-7, בעצם עשיתי פחות 23. ואז אני עונה במילים, 7 תלמידים קיבלו ציון 7. ממשיך הלאה, מה הציון השכיח? ציון השכיח זה בסך הכל הציון שמופיע הכי הרבה. אני אכתוב את זה גם תכף במילים, אבל תשימו לב שהציון שמופיע הכי הרבה זה בעצם מה שגילינו עכשיו, ציון 7. אז אני רושם את זה לבוחן. ג' הציון השכיח הוא הציון שמופיע הכי הרבה פעמים. במקרה שלנו, זהו 7. סעיף ד', ד' שואלים אותי מה חציון הציונים. אז כמו שהראיתי לכם קודם, בתרגיל 1, אמרתי לכם שיש איזה נוסחה n ועוד 1 חלקי 2. במקרה שלנו 30 ועוד 1 חלקי 2 זה 15.5. אנחנו מחפשים מי נמצא במקום 15.5, זה אומר בין 15 ל-16. החציון נמצא
במקום ה-15 וחצי. כלומר, הממוצע של זה שנמצא במקום 15 וזה שנמצא במקום 16. עכשיו בואו נראה בכלל מי נמצא במקומות האלה, 15 ו-16. אני חוזר לטבלה, אני רוצה לראות מי נמצא במקום 15 וחצי, איפה נמצא ה-15 וחצי הזה, זה אומר בין 15 ל-16. 2 ועוד 1, 3. ועוד 6, הגענו ל-9. ועוד עד לכאן, הגענו כבר ל-16, זה אומר ה-15 וחצי, הוא חייב להיות כאן בין 15 ל-16, זה ציון 7 גם כן. אז אני אומר, הציון ה-15 זה ציון 7, הציון ה-16 זה גם ציון 7, אז הממוצע הוא בעצם 7 ועוד 7 חלקי 2, שכמובן זה יצא 7. החציון הוא 7. סעיף ה' חשב את ממוצע הציונים. אז כמו תמיד אני אומר x גג שווה, מכין קו שבר ארוך כזה, ואז אני מסתכל על הטבלה. היו לי שני ציוני 4, זה 2 כפול 4, ועוד. ציון 1 של 5, 1 כפול 5, ועוד. 6 ציונים של 6, 7 ציונים של 7, 6 ציונים של 8, 5 ציונים של 9, ו-3 ציונים של 10, חלקי 30 תלמידים שקיבלנו. אז 2 כפול 4 זה 8, ועוד 5, ועוד 36, ועוד 49, ועוד 48, ועוד 45, ועוד 30. כל זה אני אמור לחלק ב-30 תלמידים. יוצא לי, יחשב במחשבון, 8 ועוד 5 ועוד 36 ועוד 49 ועוד 48 ועוד 45 ועוד 30, לוחץ שווה, קיבלתי 221 חלקי 30. חלק ב-30, יוצא לי 7.366. זה בעצם הממוצע שלנו. סיבוב, שאלו אותי, מה השכיחות היחסית באחוזים של התלמידים שקיבלו ציון 9? אז אני כותב, השכיחות היחסית של התלמידים שקיבלו ציון 9 היא, אז אני אומר קודם כל כמה תלמידים קיבלו ציון 9, אני זכר למעלה, אני רואה שציון 9 קיבלו 5 תלמידים. אז אני אומר 5 תלמידים מתוך הסך הכל שווה לשישית קודם כל. זה שכיחות בשבר. כדי להפוך משהו לאחוזים, אני כופל ב-100%. ואז אני מקבל את התשובה, 16 ושני שליש אחוזים.